עכשיו אני רוצה להראות לך את המעריץ, כנראה הצעיר ביותר של רמי פורטיס, תראה מה קרה בהופעה בסוף השבוע. ולא במקרה, קבל את אלון. שלום אלון. שלום. מה העניינים? הכל בסדר. אז ממתי אתה מעריץ של רמי פורטיס? לפני איזה כמה שנים. כמה שנים? בכמה אתה? 5. וואו. ואיפה הכרת אותו בכלל? איפה יצא לך לשמוע שירים של רמי פורטיס? היה לנו אודישק ישן שקוראים לו גיטרה מנשרת את הלילה, אבל יש, אבל לפני כמה ימים הזמין לי כמה דיסקים יש אני, אבל אחד הוא של פלונטר עם השיר אינקובטור. זה השיר שאתה הכי אוהב? כן. אתה יכול לשיר לנו קצת? כן, אבל אני אשיר לכם רק חלק שאני טוב בו. אוקיי. בתוך אינקובטור שגור ומדופלן שכבתי אני מתוכנן. תגיד, אז פורטיס הזמין אותך עכשיו להופיע איתו עוד ועוד הופעות? אבל אתם יודעים שכל פעם שאני עכשיו ואולי שאני הולך להופעה של רמי פורטיס אולי אני יכול להיכנס בכי הנם, כי אולי את מי אתה אוהב יותר, את רמי פורטיס או את יובל המבולבל? רמי פורטיס על בטוח. מעולה, שיהיה לך בהצלחה חבוב. אלון, תודה. תודה. עכשיו אני רוצה להכיר לך